עם ישראל, עם ישראל, העם הקדוש, עם ישראל. זה פשוט, עם ישראל. זה הכל. תגיד, אני שמעתי את הרב שלמה יהודה, שהשם של הרב שלי מגעל, אחד הצעים. תלמיד חכם עצום. פשוט לא יאומן שיש דבר כזה בעולם. כל גלוי לפניו, הכל יודע, בין 30? 32. אני תמיד אומר לו, כדי אפילו להגיד את ה... לפעמים, משום עין הרישה, משום עין הרע, משום... אבל הוא אומר, ככל יהודי, כשאתה מסתכל עליו, ככה, אל תראוני שאני שחרחורת, שברגע שלא מעריכים גם את היהודים הלא דתיים, מי שלא מעריך אותם, בגלל שהם יהודים, הוא לא יכול לזכות לכתב תורה. חוזר על זה הרבה מאוד. זה יסוד גדול לשבועות. לכבד את התורה, לכבד תלמידי חכמים, לכבד גדולי התורה, ולא חס ושלום כמו כאלה שיושבים ועוסקים רק, זה גדול, זה לא גדול, מדברים על גדולים וככה, ומחיית, השם מרחם עליהם. זלזלים בתלמידי חכמים, זלזלים בתורה. אני באמת שמעתי את הרב שלמה יהודה, ממש גאון הגאוני, אבל הוא הרבה מדבר על כבוד התורה. זה תורה אמיתית, זה תורה נקייה.